מה? מה קרה? מאיפה הגעת? אה? מאיפה הגעת? הכל! אין לה, שילך! נחלים, לא! נכון! נכון, למי אני אשמור? עליך? רביץ? התפקיד שלך זה לא להגן על התושבים הפלסטינים גם? לא, מה פתאום? לא, זה לא התפקיד שלך? לא, התפקיד שלי לא כמוך שבוגד בו, התפקיד שלי להגן על העם שלי. אוקיי. תתביישו לכם. עכשיו, תרד למטה. למה? לרדת למטה, כי אסור להיות כאן, לרד למטה, מפה, מהשביל, עכשיו. למה אסור למטה? לרדת למטה. עוף למטה, לא לעלות לפה. אם אתה לא פעם, אני לוקח את המצלמה, זורק אותה. רד למטה. ככה, לא רוצה שתעמוד, אני לא סומך לך לזרוק עליהם אבנים עכשיו. כמו שאתם זורקים כל היום בכתבים ואבנים פה על הצירים. רד למטה. רד למטה. רד למטה, עד למטה, לא רוצה שתעמוד מוכן להזדהות בבקשה? את יודעת שאתמול זרקו בקבוק תעבירה? אתה מוכן להזדהות בבקשה? מוכן להזדהות בבקשה? אתה חייב. אתה חייב. לא רוצה. אתה חייב. אתה חייב. תתווכח איתם, עזוב אותך. כן, אני אומר, רד למטה, עכשיו. קח את עצמך ורד למטה, עכשיו. כן, תגיד לכולם. אתה יורד למטה עכשיו. רד למטה. תגיד לכולם. רד למטה. אני אגיד לך למי אני אומר, נכון? אני אגיד למי, זה גזרה שלי, לא שלך. רד למטה. מה כדאי שתסתכל לכיוון שם איפה שהם שוברים את העצים? לא, כדאי שתסתכל לשם איפה שהם שוברים ועוקרים את העצים. זה התפקיד שלך, לא? לא, זה התפקיד שלך לראות שהם לא עוקרים את העצים. לא, התפקיד של להגן על הבתים האלה, על התושבים שגרים פה, זה התפקיד שלך. אולי התפקיד שלך להוריד את המדים ולהיות איתם. זה יותר טוב, עדיף לך. יש עונש מוות בישראל על דבר אחד. בגידה במדינה. הם ישבו שם. אתה בוגד? לא, אתה בוגד. אתה חייל? אני חייל, זה כבר גנה לישראל. גאה בזה מאוד. לא סתם חייל, אני קצין בצבא, אני גאה בזה מאוד. מותר לך לדבר ככה? למה לא? אני אמצעי משרתים את המטרה, אני קודם כל יש לי משימה שלי, אחר כך אני מסתכל. הוא אמר בוגדים. אני קודם כל צריך להגיע פה על הישוב, אחר כך מעניין אותי איך אני מדבר.